103 FM. ישראל במלחמה. עכשיו ב-103 FM. אראל סגל ודוד ורטהיים. בוקר טוב, שנה טובה, מאזינות ומאזינים. בוקר טוב, דוד ורטהיים. בוקר טוב. לא יכלת ללחוש משהו אחר על אוזניו של מקרון? אומרים שאתה אחד המקורבים אליו, אתה ויאיר. אה, כן? אתה ויאיר לפיד מקורבים אליו, לא? לחשתי שאני רוצה עוד מקרון. לחשת בצרפתית המקולקלת שלך. מקרון נסף. תראה, לזכות הצרפתית שלי יאמר שהיא טובה מהאנגלית השבורה שלי. זה יפה. אתה רואה, אתה בן אדם... מידות צניעות. בן אדם שמתעלה על עצמו. כן. הנה, אוקיי. העורך והמפיק הוא אסף נבו, אחראים על השידור שקד מורג ואיציק אהרון, ברדיו צפון בני אלפרין, בדיגיטל רעות מתתיה אורגון, מיכל קדוש ואחיעד לוק. אנחנו נדבר מטבע הדברים על מה שקורה גם כמובן בלבנון, מה שיקרה באיראן, מה שקורה ברצועת עזה ברגעים אלו ממש, הלחימה מתחדשת ולחץ על צפון הרצועה, קצת דומה לתוכנית האלופים. אותך עם אדרנלין, אדרנלין כזה של יום ראשון בועחה שמחה חדשים. אה, אוקיי. אבא, התחילה שנה, מה אתה רוצה שאני אבוא? זה ככה, מה אתה רוצה שאני אהיה? מה אתה רוצה שאני אהיה? תתן לי את המתכון שלך לשידור. המתכון שלי לשידור זה לבוא לדברים האלה, אם הייתי אומר, קורטוב של עצב. עכשיו, אנחנו עוד מעט נעלה כאן סינק של אילנה דיין, אני לא מצפה לך להיות כמו הגברת דיין, אבל מצפה לך, נקרא לזה חיוך פחות רחב. זאת ציפייה כל כך אמביציוזית? לא, החיוך שלי, כי אני רואה אותך, ואני שמח לראות שאתה בסדר ובריא, וההתקפה האיראנית השאירה אותך בשלום, בכל זאת פחדתי שעוד בטעות אתה תיפגע, האיראנים בכל זאת אתה שייך לכתב האישום בהאג, כן. יכול להיות שכיוונו עליך, אתה יודע, בכל זאת לחסל איום משמעותי על שלום העולם, אבל ברוך השם יצאת בשלום מהמתקפה, אתה עומד על הרגליים. בבוקרו של יום זה אני רק יכול להגיד, אתה התכשיט שלי, לא מסוג התכשיטים שמירי רגב חיפשה או מחפשת בבודפש. אני כמו הקמע שלך. אבל אתה... ניתן לך שערות שלי ותשמור אותם בהם. יעלום אותך, תעלום אותך שתיקה. טוב, בוא נשמע באמת... דברים שאמרה אתמול אילנה דיין לקריסטיאניה אמנפור ב-CNN, נשמע קצת אחרי זה נאמר, בוא נשמע. Israelis have to seek in ourselves. We have to fight for our lives, but we have to fight for our soul, and we have to fight for our values, and our values are values of compassion and care as well. And yes, I think of the tragedy in Gaza, and I think we don't cover it enough. You're right in that sense. אוקיי, אז אני אתרגם, ככה אנחנו צריכים להילחם על הנשמה והערכים שלנו, אנחנו לא מסקרים מספיק את הסבל הפלסטיני. היא לא, אמרה, אתה נעשה בעזה, אתה נעשה בעזה, אבל בסדר. אבל אני חייב לשאול אותך ברצינות, כי אתה, מתמול אתה חם, לא, אני לא חם על זה. אוקיי. אני רק אגיד לך, אני לעומת זה יושב בלילה, ורואה את בירות מופצצת. למה אני רואה את בירות מופצצת? כי אני נהנה מזה, ולמה אני נהנה מזה? קודם כל אנחנו נותנים התראה באמת לחפים מפשע, לעזוב את המבצר של החיזבאללה בדחיה, ואז אנחנו אין דרך אחרת לומר את זה, אנחנו מפרקים אותם, וזה טוב מאוד, כי הזרוע הזאת אימה על ישראל במשך הרבה מאוד שנים, ומה שקורה עכשיו, אנחנו עושים להם את השיטה השיעית העתיקה, שהם המציאו לפני 1,000 שנה, הם מחסלים להם את כל ההנהגה הצבאית והמדינית, ומתירים אותם על קרני הדילמה, מה לעשות הלאה, אז זה משמח אותי, אני חושב שאילנה דיין מתחסדת, אני לא חושב שאזרחי ישראל צריכים לדון בגורלם של או בכלל להיות אכפת בגורלם של האויב, זה אויב, אף אחד לא ציפה מאזרחי בריטניה או מאזרחי ברית המועצות או מאזרחי ארצות הברית להתחשב באויב או לחוס על חייו של האויב הגרמני או היפני הנאצי והקיסרי בזמן המלחמת העולם השנייה, כי אנחנו במלחמה מול כוחות שרוצים להשמיד אותנו. נכון, זה לא הוורמאכט, זה לא סדר גודל כוח כמו של הצבא הגרמני החזק בהיסטוריה, אבל גם לא, גם אנחנו עומדים כאן, אנחנו לא עומדים פה עם 12 מיליון חיילים רוסים שעומדים מאחורי הגב שלנו, אנחנו נלחמים על חיינו, ואילנה דיין רק מתחסדת, זהו, זו דעתי. אז תראה, אני אגיד לך מה, לו הייתי פסיכולוג, אני לא, הייתי אומר שיש כאן מאבק אמיתי בין האגו לאלטר אגו, זאת אומרת שניכם, שני הצדדים של אותו מטבע, היא לוקחת את זה לכיוון באמת של ההלקאה עצמית והאשמה עצמית, למרות שאני מאמין שהיא נשאלה, כן, לא ראיתי את החלק המתכוון לסופר אגו, לא לאלטר אגו. כן, ואתה נמצא במקום השני של השמחה הילדותית, נכון, שבאית, בשמחה הכמעט ילדותית ומתעלמת, ובמילים אחרות בהכחשה. הכחשה ממה?
אני אגיד לך עכשיו. חשד. רגע, רגע, אבל אני לא פסיכולוג, ולכן אני אגיד לך, רק אני אגיד לך מה אתה מכחיש. אתה מכחיש את העובדה שיכול להיות שאנחנו מפציצים, וטוב שאנחנו מפציצים, וכמו שאילנה אמרה, ואני מסכים איתה מילה במילה, זה שהם מפסידים, זה לא אומר שאנחנו מנצחים, ובאמת אני אגיד למה לדעתי התכוונה. אבל יש כאן מיליון איש שנכנסים לממדים, ויש כאן אנשים שחושבים האם להכניס את העוף בתנור, אבל אני לא מדברת על זה. לפי השעון האיראני, ויש כאן אנשים, יש כאן ילדים שמתהלכים כאן, ילדים בלי הורים, מאות ואולי אלפים. יש כאן עוד מאות אלפים שיסו טראומה נפשית כל חייהם, ויש ברגע זה חיילים שלא יודעים שלא יחזרו בסוף השבוע הביתה. לא, אתה צריך לדייק את הטענה שלך. רגע, אז אני אומר ששמחה, שמחה, כמו זאת שאתה מפגין כשאתה רואה את הבארות מתפוצצים, או שאתה רואה את הפירים מתפוצצים, זה לא שמחה שאני יכול להזדהות איתה, כי היא מעולה, לא, היא מעולה בהמון המון דמעות. ובמובן הזה אני חושב שיש משהו קצת ילדותי בשמחה הזאת, והיא קצת בורח מהמציאות. אממה, ואין לי שום כוונה להגן על אילנה, אני כן חושב שאני... לא, אתה תקע, רגע, שנייה, אתה תקעת לי, מה זה שמחה? אוקיי. מה זה שמחה? אמרת, אני רואה את זה ושמח. אני רואה את זה, נכון, אני שמח שמפוצצים את האויב. האם אני מאושר שנהרגים ילדים בעזה כתוצאה מהעובדה שההורים שלהם מסכנים אותם ומאפשרים להם להיות משמר אנושי לאנשי חמאס? לא. אני חושב שזה עצוב מאוד שהילדים האלה נופלים קורבן להתנהלות המפלצתית של ההורים שלהם ושל המשפחות שלהם. נכון. זה בוודאות, אני לא רוצה שיהרגו, אבל אני קודם כל חושב על בני העם שלי, ואני משוכנע ב-100%, אם לא ב-200, אם לא ב-300%, שבזמן מלחמות קיומיות, זה לא משנה של האמריקאים, של הגרמנים, של הרוסים, של הבריטים, של כל אומה, המחשבות על על גורלו של האויב לא צריכות להיות בכלל כחלק מסך השיקולים שלך. אתה כמובן מקפיד על כללי מלחמה. לכולנו, הדין בינלאומי. אני בעיניי, זה היה מיותר. אבל רגע, יכול להיות, אבל היא נשאלה. בסדר, אתה יודע, והנה, דיברנו עליה עכשיו, במקום לדבר על הדברים האמיתיים. אין בעיה, לא, זה גם הדברים האמיתיים, כי זה הדרך שבה אנחנו תופסים את המציאות שלנו. ואני אגיד לך עוד דבר אחד, אפרופו השמחה. תראה, אחרי מלחמת ששת הימים היו פה חגיגות, והייתה מלחמה, אני חושב, הכי מנצחת שהייתה פה בכמה, 60-70 שנה האחרונות, פה לדעתי זה כולל גם את העולם כולו, כן, מלחמה חד משמעית שתחילתה וסופה בניצחון מהיר, זריז, לא על אדמתנו, כולל כיבוש שטח ביטחון וכן הלאה. מה עשינו עם ההצלחה הזאת, עם הניצחון הזה, מה יכולנו לעשות עם ההצלחה, עם הניצחון הזה, אני לא יודע. אחרי 6 שנים בא יום כיפור. וזה נכון גם לגבי שלום הגליל, שנסוגונו משם, חצי מנצחים, ולגבי מלחמת לבנון השנייה, שיצאנו משם בתרועות, ועד לפני אני שנה, לא מבין לאן אתה הולך. רגע, שנייה, אז אני אסיים. עד לפני חצי שנה גם הקפדנו להגיד, סליחה, עד השביעי באוקטובר, הקפדנו גם להגיד שההרתעה מחזיקה. כן, אפילו נתניהו התבטא כמה ימים לפני השביעי לאוקטובר, כמה ההרתעה מול הצפון, מול חיזבאללה מחזיקה. וכן אני אומר, חלק מהשמחה הזאת היא קצת פצע יוהרה. צריך להיות מאוד מאוד צנועים, גם כשרואים את הבארות ואת הפירים מתפוצצים. אני חושב שמי שמאזין לי, תראה, באמת, אנחנו, אתה העלית את אילנה. העלית את הסיפור, אמרנו לדבר. לא, אתה העלית את זה. אבל לא, אבל אני לא יאיר. אני אומר, אני ממש לא יאיר, אני רועד מפחד, אין לי שום היבריס, ואין לי שום שכיחות, אבל כשאנחנו מנצחים, אני שמח, כי זו תגובה טבעית של אדם, פטריוט, שאוהב את המדינה שלו, ואוהב את הצבא שלו, ואוהב את החיילים שנלחמים בצבא שלו. אנחנו עוד לא מנצחים, זה מה שאני אומר, אנחנו עוד לא מנצחים, כדי שלא תתאכזב עוד שבוע, כשתבוא טרגדיה הבאה, ניצחון. דוד, טרגדיה תהיו, מלחמה, אירוע, לא, אבל אני עונה לך, אני עונה לך, אתה אומר לי שאני זכוח, אני לא זכוח. לא, אני לא, אז אוקיי, אתה לא זכוח, אני אומר... אבל דוד, תן לי לסעד, אמרת, אתה רוצה להמשיך לדבר כך. כן, אני חושב שאנחנו צריכים להסכים, קודם כל הכללי היסוד, שזה מה זה ניצחון. אתה חושב שניצחון, מה זה ניצחון? רגע, אז אני חושב, ואני מרשה לעצמי להגיד, שניצחון לא יהיה כאן בדמות דגל לבן. אנחנו לא נראה דבר כזה. אוקיי. ואנחנו לא נראה כאן גם לא חיזבאללה מפורק, ולא חמאס מפורק, כי זה הרבה יותר מאשר אנשי צבא מחזיקים בנשק. הדבר הזה כמו... לא הגעת עוד, לא אמרת לי כלום. מה זה ניצחון? ולכן אני אומר, ניצחון יהיה התרגום שלנו, התרגום המדיני. מה זה תרגום מדיני שלנו? המעשי שלנו להישגים הצבאיים. אתה עכשיו, בקיצור, מה שאתה אמרת עכשיו... הסכם, אמרת, הסכם, הסדרה. היה לך גם הסכם ב-17.01, הוא לא קוים. אז לכן, הוא לא החזיק שבועיים. אז מה האלטרנטיבה שלך? האלטרנטיבה היא לפרק את רוב היכולות של החיזבאללה. אני לא חושב שנפרק את החיזבאללה כולו. אבל אנחנו ניתן לו כזאת מכה ניצחת, שיקח לו הרבה מאוד שנים להתאושש. ואנחנו עושים את זה. תן לי לסיים! נתתי לך!
תן לי, אתה אומר שאני זכוח, אני לא זכוח, אני רק אומר שכרגע המעלומות שאנחנו מנחיתים על החיזבאללה פוגעות בו באופן משמעותי, גם רצועת עזה, החמאס בסופו דבר הוכרה ויש עכשיו מהלך נוסף להכריע אותו עוד יותר, כאילו לדחוק אותו עוד יותר כדי ליצור עליו לחץ, זה עובד ואנחנו מחזקים את הלוחמים שלנו ואנחנו מעודדים אותם ולא מעניין אותי הכאב של האויב, כרגע אני רוצה של האויב יכאב. אף אחד לא מעניין אותו הכאב של האויב. לאילן הדיין זה מעניין, זה מה שהיא אמרה. אנחנו מבקשים אחרי הפרסומת מזגן, כן. אוקיי, טוב, עכשיו נשמע פרסומת אחד, ואז נתקדם ונבין מה קורה, ואני ממש ממש לא זכוח, אור אלר על הקו, פרסומת אחת. כן, שלום לאור אלר, הכתב הצבאי של ערוץ 13. שלום חברים. תציל אותנו מעצמנו ותן לנו ככה סקירה של המלחמה בצפון מהבוקר. ולא רק בצפון, כלומר תעשה, תעבור זירות, צפון, אחר כך עזה ונקנח באיראן. טוב, אנחנו ביום ה-366 למלחמה, היום השישה באוקטובר, היום לפני שנה, היה מה שנקרא ליל הסימנים, שנכשלנו בו לחלוטין, צהל, שבק, עד הכישלון הנורא של השבעה באוקטובר, ב-6:29 בבוקר. שנה אחרי, מדינת ישראל מוצאת את עצמה במלחמה אזורית, עם שבע חזיתות, שבע זירות פעילות, גם בהגנה וגם בהתקפה, כאשר מעל הכל איראן. אני כן הייתי פותח חברים באיראן. אוקיי, okay. אז תפתח בתפתח, אתה כתב צבאי ותיק. כן. כוננות ודריכות בצהל, חיל האוויר, לתקיפה באיראן. תקיפה שמצד אחד היא תהיה תקיפה משמעותית, תקיפה מהדהדת, תקיפה שהיא לא תהיה רק, נאמר, מסר, כמו התקיפה הקודמת באפריל, זה ברור שאיראן תוקפת אותנו ביותר מ-200-201 טילי קרקע-קרקע עם חצי טונה חומר נפץ כל אחד. אנחנו רואים את זה גם במסרים שיוצאים מהדרג המדיני וגם מהדרג הצבאי. תהיה תקיפה, היא תהיה תקיפה משמעותית, היא תהיה תקיפה מתואמת עם האמריקנים. זה לא משהו שאנחנו יכולים לעשות כמו הכניסה לרפיח או כמו חיסון נסראללה. אור, כמו שהרלתי אמר, אתה כתב ותיק ומומחה בתחום הזה, ואני רוצה לנסות להבין ממך, כי דובר כל הזמן על ארבע משפחות או על ארבעה אשכולות שבהם בעצם צהל יכול לפגוע, סמלי שלטון, תשתיות, נפט וגז וכן הלאה, מתקני גרעין, והרביעי, שאני לא זוכר מה, פגיעה בשלטון עצמו, בסמכויות השלטוניות. לאן זה הולך? אני חושב שאנחנו מחפשים תגובה שמצד אחד היא מהדהדת, היא משמעותית, היא מסמנת קו אדום, מצד שני תגובה שתנסה לסגור את חלונית איראן ולחזור להתמקד בזירות המלחמה העיקריות, עזה ולבנון, מצד שלישי היא תהיה תגובה שהיא עושה הפרדה בין שלטון לציבור, זאת אומרת לא תגובה שתפגע בציבור האיראני, בעם האיראני, כי אנחנו רוצים לעשות... כי אני אתמול ראיתי כמה אלופים בטלוויזיה, בדימוס, שממליצים דווקא לפגוע בציבור, נוסח לבנון, כן? כדי שיפעיל לחץ על המשטר. אני חושב שכל מה שאנחנו מדברים כאן, זה באמת, זה נחמד מאוד, אבל אף אחד מאיתנו לא יושב ליד התוכניות, ולכן אנחנו בסך הכל באמת, בלי... אבל לאור יש בכל זאת קרבה מסוימת. לא, בסדר, יכול להיות. אני רק אומר, אני הייתי רוצה לדבר על דברים שאנחנו יכולים לדבר עליהם עובדתית, ולא... תראה, אני חושב שהאיראנים... אבל כל הזמן צריך להיות ברקע, אנחנו הולכים לתקוף באיראן. אני חושב שזה די ברור, ומי שמכיר את דוקטרינת חומני, כשאתה בלחץ תעשה הרבה רעש, אני מזהה אצל המשטר האיראני, נדבר עוד מעט עם עודד אלה, מי שהיה ראש מדור פחה במוסד, נדבר איתו בדיוק על הדבר הזה, על למה המשטר האיראני כל כך מבועל, אבל בוא נתקדם. אוקיי. יהיה תגובה באיראן, בוא נלך לאירוע המרכזי. בואו נחזור לזירות העיקריות. קודם כל, אני חושב לבנון. לבנון, אנחנו ביום השישי של הכניסה הקרקעית, איבדנו שם 9 חיילים. יותר מ-440 מחבלי חיזבאללה הרוגים, ואני אגיד מאוד מאוד בזהירות, זה נראה שזה הולך... חמסה. במובן של מה אנחנו משיגים מול קצב ההתקדמות, מול המחיר שאנחנו משלמים. ואני אפשט לכם את זה. אם אתם הייתם אומרים לי ששבוע ויומיים אחרי חיסולו של חסן נסראללה, לא יהיה ישראלי אחד שיהרג מאש רקטות החיזבאללה, הייתי שולח אתכם למחלקה. אבל אנחנו יודעים שזה בגלל, רגע, פה יש שאלה טובה, וזו שאלה ש... בגלל שהם שומרים, או שבגלל שאין להם, שגרנו מהם. ושתיים, אני רוצה... לא, חברים, כן. אנחנו, אין, שומרים למתי ולאן? אנחנו במלחמה כוללת עם החיזבאללה. לא, זה כמו שתגיד עלינו, האם אנחנו השתמשנו במלוא העצימות שלנו, שיש לנו עוד מדרגות. עכשיו אנחנו משתמשים, לא. אני מאמין שיש לנו פרים נוספים. חברים, תראו את התמונות... מהדחיה. התמונות שיוצאות מהדחיה הלילה. מדהים. הדחיה רועדת, הדחיה רועדת,
מגדלים נופלים, בניינים נופלים, באמת, לילה אחר לילה, דוקטרינת הדחיה, שגדי אייזנקו דיבר עליה עוד כאלוף פיקוד צפון ב-2008, פשוט... אז מה, אנחנו כאילו מפחדים להגיד שאנחנו מנצחים, אנחנו כאילו זהירים, כאילו? לא, לא, אני חושב שיש חיזבאללה, ואני חושב שיהיה חיזבאללה גם אחרי המלחמה, ואני חושב שיש לחיזבאללה עוד אלפי אלפי רקטות, וכמובן עשרות אלפי מחבלים, ואני חושב שאף אחד לא משלה את עצמו, שבניגוד למטרה המאוד שאפתנית של פירוק חמאס, שתכף נגיע אליה ככוח שלטוני וצבאי, אף אחד לא מדבר על פירוק חיזבאללה. כן יש חלומות על אפשרות לשינוי משטרי בלבנון, הנה גם האמריקאים כבר מתחילים, שוב זה לא יקרה, הפנטזיה הזאת על בחירות וכולי, לבנון מורכבת, ונדבר עוד מעט גם עם עודד על זה, מעדות, כן, אנחנו לא יכולים לסדר את לבנון, אבל רגע, שנייה, אלר, עוד שאלה קטנה, צהל מפעיל איפול מצוין לגבי הלחימה בדרום לבנון, זאת אומרת, ואנשים דואגים, לא אומר איפה הוא פועל, יפה, אבל אם אתה, ממה שאתה יודע, או לפחות ממה שאתה מכיר מהדיווחים, התנועה היא טובה, ההתנהלות היא נכונה, זהירה. אני אגיד בזהירות, צהל פועל כרגע עם שתי אוגדות, עוצבת הצנחנים המובחרת 98, והאוגדה המשוריינת 36, ויפעל עם עוד, הוא ירחיב עוד, עם עוד כוחות ועוד גזרות, והוא פועל לכל רוחב הגזרה של גבול לבנון, בקו המגע. הרעיון הוא להרוס את תשתיות כפרי הזינוק, כמו שקוראים להם בפיקוד צפון. קיל מרון הרס, כל הכפרים שמשקיפים ממש, הייתה שם, כל הכפרים שצמודים, צמודי גדר, שאתה מסתכל מהם, רואה את ישראל במרחק חברים, של מוכתה. שהכוחות שם נכנסים למנהרות התקרבות, שהם 50-60 מטר מהגדר, רואים שם וואו. כמויות קורנטים, שאפשר להסמיך עליהם את כל מגלן, שרואים שם כמויות של נשק, שאני באמת הייתי בתצוגת נשק שתפסו בפיקוד צפון, הייתי בהלם מכמות האמל"ח, אתם מבינים שמזל ענק, לא פחות מזה. אתה תגיד סגל שאולי זה מלמעלה... לא, זה לא מלמעלה, זה הייתה החלטה, אני לא חושב שאיראן ונסראללה... בדיוק, בדיוק, אני חושב שהוא לא התכוון להיכנס לאירוע הזה. זה ברור לנו בדיעבד, אבל תזכור את השעות הראשונות. אני זוכר, אני זוכר, ולכן גם ההחלטה לפנות הייתה, שהתקבלה באותו לילה הייתה נכונה, יכול להיות שבדיעבד יש מי שמתחרט עליה, אבל באותו לילה הייתה נכונה. אני אומר לך שבכירים מאוד בצהל אומרים, הגזמנו. נתנו לנסראללה מתנה גדולה מדי. נכון, אבל היו לזה עוד כמה כוונות, כולל זאת המדינית, כי אני חושב שאם היינו מתחילים, פותחים מתקפה כזאת, הייתה לזה פחות הבנה בינלאומית, היום אחרי 11 חודשים, לא, גם לא היינו מוכנים לאירוע הזה. תחת הטילים האלה בדיוק, והמלקפת מנה שאנחנו עושים להם שם עם הטילים וכן הלאה. אני כן רוצה אבל להגיד משהו, כי אתה אמרת קודם, אם היו אומרים לנו לפני כמה חודשים שלא יהיה הרוג אחד בחיזבאללה, תראה, במובן הזה אני חייב להגיד, מי שהלעיט אותנו בכל הדבר הזה, זה הכתבים הצבאיים, ואגב ראיתי שיש פרויקט... אני יודע שאני התהלכתי בביטחון עצמי מוחלט בעולם לפני 3 חודשים, ואמרתי, טילים מדויקים, מרכז תל אביב. רגע, התרחישים של פיקוד העורף ושל המודיעין, דיברו על מלחמה בהפתעה, כשחיזבאללה פותח בה, והוא יורה 3,000-4,000 רקטות ביום לחימה לכל הטווחים, לרבות למרכז. לא, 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 זה דובר כל הזמן תוך כדי הלחימה. לא, אבל הגעת כאן למלחמה עם החיזבאללה all out, אחרי שנה שבה אתה מקלף את יכולות חיזבאללה יום אחר יום ולילה אחר לילה, מקלף לו מחסני אמל"ח, מקלף לו רקטות, הגעת אחרי מתקפת הביפרים והווקי טוקים, והמבצע מוקד כפול 10 שחיל האוויר עשה תוך כמה שעות, 2,000 מטרות, כדי לקלף אותו מהרקטות, ועדיין צריך לומר, יש לו אלפי רקטות. נכון, ועדיין כוח צבאי מיומן, שנותן פייט, שנלחם, אני מבין שיש... ותראה את ההתקפה לגוז, התקפה של 30 מחבלים, עם רכב... קצת מזכיר, אגב... עם ניסיון לחטוף גופת חייל, חבר'ה, היה שם... בוא תספר לנו מה היה שם, אלר, בדיוק, מה קרה? ביום רביעי ב-6 בבוקר, כוח מיחידת הקומנדו לגוז, מגיע למקום מסוים, כפר מסוים, מתחיל לסרוק מבנה ונתקל במחבלי חיזבאללה בקומה העליונה, ובאמת בתוך כמה רגעים גם יש לנו נפגעים וגם חללים, ומאמץ חיזבאללהי להגיע אל גופת החייל ולחטוף אותו, ובאמת ברעות ובגבורה לוחמי אגוז מסתערים קדימה עם המפקדים, עם מפקד אגוז, עם מפקד חטיבת הקומנדו, ועם הרבה אש מהקרקע ומהאוויר מונעים את חטיפת גופת החייל,
וזה קרב שנמשך שעות. ומחסלים את רוב המחבלים, צריך לומר, שנמצאים באזור. יש מחבלים שחוצו. מדהים. יש 6 הרוגים שם, 5 לאגוז, 1 ליהלום, וסוכל הניסיון לחטוף את גופת החייל שהם ניסו לעשות. קצת מזכיר את האירוע בסג'איה, לא? מבחינת ההיקף וה... שונה, שונה. אני צריך פה לשים רגע נקודה. אוקיי, תודה אלר, תודה על הדברים, תודה, ואנחנו ממהרים לדבר עם עודד אלעם, לשעבר ראש מנהלת המודיעין במוסד, מדבוש חטיבת הפח"ע. שלום עודד. שלום שלום. בוא נתחיל, לפני שאנחנו עוברים, אתה רוצה להתחיל באיראן או בלבנון? או בעזה גם, כי גם בעזה מתחדשת הלחימה, וזה גם חשוב. וואו, אז אני מבין שיש לנו תוכנית של שעה. לא, בוא, אז בוא נתחיל, בוא נתחיל באיראן. לא, נשאל אותו, מה אתה חושב עדיף להתחיל? איראן, יאללה, צודק. אנחנו ממתינים לתגובה של ישראל באיראן, ואולי לתגובה נוספת, וכל הזמן מה שמוסרים לנו, כולל אור אלר עכשיו, מה שאומרים לנו, שאנחנו מנסים למצוא את נוסחת הקסם. תגובה כמו ילדים בגן כזה, שנותנת מכה, אבל להצליח לברוח בלי לקבל חזרה. אנחנו, זה נכון מה שאני אומר? אני לא בטוח שאתה, אבל בסדר, תשאר את זה, אני אחרי זה, יש לי תהיות על השאלה שלך, כן, עודד? תראו, בוא נתחיל קודם כל בפיל שבחדר, שזה האמריקאים. יש לנו פה את ממשל ביידן, שיש לו כמעט רגע היסטורי של נשיא של קדנציה אחד, שבדרך כלל לא מצליח לעצב שום מדיניות או מורשת כלשהי בתחום של יחסי חוץ, לעשות מהלך שהוא היסטורי בקנה מידה. אבל כמו שאנחנו רואים, מה שקורה זה אותו תהליך מתמשך, של חולשה אמריקאית לאורך כל הדרך, שלא לא נותנת גם לנו בעצם לעשות את מה שנדרש. אם אני מבין משהו נכון, עודד, האמריקאים ניסו לגרור אותנו לתוך אירוע של הפסקת אש, גם בזירה הצפונית, כמובן בזירה הדרומית, בסופו דבר הם נגררים אחרינו, כי הם בעצם מאמצים את ה... אנחנו לא רואים פה איזה עמידה על הרגליים האחוריות, על הכניסה בלבנון, והכניסה בלבנון היא כניסה ב-400, 500, 600 כמש. לא משחקים פה משחקים, נכנסים חזק יותר מאשר בלבנון השנייה. אז כן האמריקאים קצת הולכים אחרינו, לא? יש הבדל מהותי בין לבנון, שזה התכתשות מקומית בזירה מאוד מאוד ספציפית, שאין לה בהכרח השלכות לאומיות או בינלאומיות. איראן זה סיפור אחר לחלוטין מבחינת האמריקאים. קודם כל, האמריקאים ככל הנראה מונים מאיתנו פגיעה במתקני הנפט והגז האיראנים, שאגב, פגיעה כזאת היא פגיעה אנושה לכלכלה האיראנית, וספק אם יצליחו להתאושש ממנה. אמרתי גם בתוכנית הקודמת, סיפרתי על האי חרג, אבל זה לא רק האי חרג, זה מסופי הגז בחוואז ובמקומות נוספים, שזה בעצם משתק את הכלכלה האיראנית. אגב, הפחד הקמאי של האמריקאים מפני עליית מחירי הנפט וכולי, הוא פחד מדומה לחלוטין, מכיוון שארצות הברית בכלל לא נסמכת על המקורות האלה, וגם אפילו היא צריכה להיות מרוויחה גדולה מזה, מכיוון שאיראן היא הספקית הכי גדולה של נפט לסין, 10% מהתצרוכת הסינית מגיעה מאיראן, ולכן גם זה שתי סיפורים במכה אחת. העניין הוא כרגע אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה האמריקאים, בתהליך שדי ברור בחודש לפני בחירות, האינטרס האמריקאי בריאתם, אני חושב שהוא שגוי, הוא למנוע בכל מחיר מה שהם קוראים מלחמה זירתית, והדרך לעשות זאת היא באמצעות מיתון וריסון התגובה הישראלית. אז אני אגיד לך ממה הם מאוד מאוד מפחדים, נדמה לי שזה די ברור, כי האיראנים מאיימים בריש גלי. הם אומרים, אם אתם תפגעו לנו במתקני הנפט, במתקני הדלק וכולי, אנחנו נגיב לא רק בתשתיות הישראליות, אנחנו נגיב לסעודיה, לאמירויות, לשחקניות הנוספות שם, שמגדלות דלק וייצרו וכביכול ליצור משבר אנרגיה עולמי. נדמה לי שזה גם חשש, מי יגן על מתקני הנפט של סעודיה? נכון, אתה יודע, אראל, תיאודור רוזוולט אמר, הסיכון היחיד שאתה לא יכול להרשות את עצמך, הוא לא לקחת סיכון. ופה זה בדיוק הנקודה, אמריקה צריכה לקחת את הסיכון המחושב, כאשר אנחנו מסתכלים גם על היכולות בסופו של דבר האיראניות, זה לא יכולות מרשימות במיוחד, ok?
אוקיי, נכון שיש להם ארסנל לא מבוטל, אבל אנחנו יושבים פה עם ארמדה אדירה אמריקאית במפרץ הפרסי. אגב, הייתי מזיז אותה קצת אחורה כדי לא להיפגע, והיכולות האמריקאיות הן משמעותיות ביותר, וזה לא רק אמריקאים, זה כל... עודד, עודד, אבל אני מרשה לעצמי לחשוב שהאמריקנים גם רואים מאחורי איראן את סין, את רוסיה, ומבינות שהדבר הזה יכול להיות מרב זירתי, רב עולמי, רב מדינתי. למדת, למדת קצת. אני מרשה לעצמי לחשוב שאולי גם זה משהו שהן אומרות לעצמן, האם זה שווה את הסיכון ברגע הזה, במקום הזה, עוד עזוב את הפוליטיקה הרגע המקומית שלהם, אני רוצה את זה לפני. אני חושב שאמריקאים מבינים די טוב שרוסיה טיפה קצת עסוקה, כן. לא יכולה לענות לטלפונים כרגע. אני חושב שגם סין מפנה את מרכז תשומת הלב שלה לטיוואן, ואני חושב שזה יש פה, אנחנו נמצאים פה איזושהי נקודה כמעט היסטורית, שניתן למנף אותה באמת לשינוי טקטוני במזרח התיכון, אבל לצערי זה לא יקרה. אז מה, אז אני אגיד לך מה, לי לדעתי, אתה אוהב היסטוריה עודד, נכון? מאוד. תראה, מה עליתי במחשבתי, העליתי במחשבתי, לפני 1,000 שנה הייתה קיימת באזור פה, בלבנט, בסוריה ובאיראן, ממלכה שיעית. כל מי שמכיר את המילה אססן באנגלית, שזה מתנקש, זה בא מהקאט הזאת שקראו לה חשישין. הראשון שכתב עליה אי פעם היה בנימין מתודלה, הוא ביקר בסוריה ורואה אותה. והקאט הזאת עבדה בצורה, הם היו קטנים השיעים, הם היו ועדיין היו צריכים להתמודד עם האימפריה הסלג'וקית שהייתה ענקית פי כמה מהם, ובכל זאת הם החזיקו מעמד כמעט 200 שנה עד שהמונגולים ריסקו אותם. מה הם עשו? הטקטיקה שלהם הייתה פשוטה, הם בנו צבא של רוצחים, של מתנקשים שפגעו בראשי צבא, בראשי שלטון, בווזירים, הם שימשו את הצלבנים, אפילו שחרו אותם, כנראה ריצ'רד לב הארי, כדי להוריד את אחד ממלכי ירושלים הצרפתים. הם פשוט, מה שהם עשו, הם חיסלו את כל קדר הפיקוד של הצבאות האחרים ואת ההנהגה המדינית. אנחנו מדברים על לפני 1,000 שנה, וזה יצר להם חסינות, ופתאום אני רואה, בוא, ישראל עושה לשים את מה שהשים המציאו. יפה מאוד, אראל, אני מאוד מסכים איתך, ואני אגיד לך עוד משהו, תראה, מלחמת איראן עיראק הסתיימה באוגוסט 88, אני זוכר את זה טוב, כי אני הייתי בחברתו של איזה מישהו שהיה מעורב שם, הוא כמובן לא ידע מה הזהות שלי, ואני זוכר שהרמנו כוסיות של מים לצורך החגיגה, אבל מלחמת איראן עיראק היא מלחמה טראומטית לאיראן, חומנאי חמני הגדיר את זה, את הסיום הזה, כי הייתי נאלץ לשתות את כוס התרעלה, אבל להפסיק את המלחמה. במהלך המלחמה שוגרו 200 טילי סקאד על טהרן בלבד, והייתה בריחה המונית מטהרן, באותה עת, בין 84 ל-88 פחות או יותר. וכתוצאה מזה, חומייני הקים את טבעת האש, זאת הייתה הסיבה, הוא בדיוק לשם כך הקים את הטבעת. כדי לא לסכן את אנשיו. הנה הטבעת פוררת לנגד עיניהם. וואו, אני חושב שמה שקורה, אנשים בדרך כלל אומרים צריך ללכת על הראש, כי זה נכון, יש תמנון, בוא נלך על הראש שלו, ואז הזרועות יתקבצו, אבל הזרועות פה, במיוחד הזרוע של החיזבאללה, היא הרבה מעבר לזרוע של החיזבאללה, היא מעדדת כוחות אחרים, כי זה גם שיעיות דתית, זה גם שיעיות ערבית, שהיא שונה מהשיעיות האיראנית, ואם אתה מחסל את האיום הזה, שהוא היה האיום המרכזי על ישראל, או לפחות מצמצם אותו בצורה דרמטית, אתה גם מחליש בצורה דרמטית את האיראנים, ואני שומע את הקולות משם, עודד, זה בדיוק דוקטרינת חומייני, לצעוק חזק, לאיים גדול, ככל שהם מאיימים יותר הפרסים, אני מכיר אותם, אז זה אומר שהם יותר מפחדים. אני לא צוחק. לא רק זה, אתה מצחיק. אם הם היו חושבים שבאמת הם חזקים, הם לא היו מדברים. לא, אני רק אוסיף למה שהרל אמר, זה קודם כל אני מסכים איתך אגב, שזה נכון תמיד, שמי שצועק חזק יש לו פחות מה להציע במישור המעשי, נכון. זה גם נכון לגביך אגב. אבל אני אגיד לך, עודד, אני אוסיף לשאלה, כי אני רואה תמונות מהעולם הערבי הלא שיעי, והשמחה שם היא שמה את השמחה שלנו כעצב. זאת אומרת, זה נכון, במיוחד בסוריה. הם יותר שמחים מאיתנו. תראו, השיעה היא 14% בלבד מהאסלאם, עם פריטנזיות ליצור בעצם חליפות שיעית על כל העולם. בואו נתחיל רק, נסתפק במועט עד גיברלטר. עכשיו, מטבע הדברים, השנאה בין הסונים לשיעים, אתם מכירים את זה מצוין, אני לא צריך להגיד לכם. ולכן התמונות הצהלה שמגיעות מכל הכיוונים, באשר למעלומות שהציר חוטף, הם דברים אותנטיים לחלוטין, שאותם בהמשך אנחנו נצטרך למנף.
אבל קודם כל, וזה, אני מאוד מסכים עם שניכם מה שאמרתם, המפתח בעיניי כרגע זה לבנון וחיזבאללה. נכון! יפה, ולכן לדבר עכשיו, תראו, איראן היא מחכה, כמו שהם חיכו, הם יכולים לחכות, יש לך כרגע, אתה יכול לשבור את היד הכי חזקה של איראן, ואז אתה משאיר אותה עם הטילים, ואתה משאיר אותה נטולת כמעט הגנה אווירית, למרות שמעתי ששלחו להם משלוח S-400, עכשיו הרוסים, ואני חושב שאיראן לחוצה מאוד, מאוד, התוכנית, גם הניתוק הזה, אם תצליח לנתק, עודד, את הקשר, בין הפלסטינים לאיראנים, כלומר בין העניין, כאילו לנתק את הלינקיג' בין חיזבאללה לרצועת עזה, זה עוד הישג אדיר שיסייע לך בהמשך מול מדינות ערב. במילה קטנה על עזה, כנראה הולכים לממש משהו, אם אני מבין נכון, מתוכנית האלופים, לפנות את צפון הרצועה כדרך נוספת ללחץ על סינואר. אמנם זה זירה פחות הזירה שלך, אבל לשיטתך יעבוד? כל לחץ צבאי באשר הוא כרגע על החמאס, הוא דבר נחוץ ביותר. החמאס מתנהג עכשיו פחות או יותר כמו קרטל סמים בבריחה משלטונות ה-FBI. זה כבר לא צבא, זה אפילו לא הייתי אומר ארגון טרור מסודר, זה תהליך של התפרקות פנימית, כולל מצבים שבהם חמולות כאלה ואחרות מתחילות להסתכל פנים על האינטרס שלהם, ולכן אנחנו חייבים לנצל את המומנטום הזה כדי להקות כמה שיותר על מנת לפורר לחלוטין את היכולות הצבאיות שלהם. עודד אילם, לשעבר ראש מנהלת המודיעין במוסד ומי שעמד בראש חטיבת הפחה, נכון? אומרים חטיבת הפחה. פחה, פחה. טוב, אתה יודע, לא הכל אני יודע. תודה רבה לך על השיחה המעניינת והמרתקת הזאת. שתהיה שנה טובה ושנשמע בשורות טובות, אמן. שנה טובה, בשורות טובות, ושהחטופים יחזרו, ושננצח. אמן. נצא להפסקת פרסומות כדי להתרענן, ונחזור עם המשך התוכנית. בסדר, דוד? אתה מרשה? בסדר גמור, כן. תודה. טוב, אתמול ראית את בוגי בקיסריה, יושב על הכביש, בהפגנה, רמטכ"ל לשעבר, באמצע מלחמה, שכוחותינו נלחמים, שר ביטחון, שאמר פעם על שלום עכשיו שהם וירוס, אתה זוכר שהוא אמר את זה מזמן וכולי, אבל בינתיים השתנו הדברים, ובוגי שהיה מהסמנים הימנים בליכוד, מהסמנים האידיאולוגיים בליכוד, תשמע מה הוא אומר, שוב חוזר על הטענה הזאת שקשורה, אנחנו בשבעה באוקטובר, בוא נשמע מה הוא אומר בטלוויזיה. מרצי היה רוצה לעבוד את הגזרה הדרומית ערב חי. יש ספק שהוא היה אומר לו לא. המחדל הוא ש... תראה, הוא היה צריך לעשות פחות גם לחווארה, כי סביב סוכות שם חגג וכן הלאה. היו יותר גדודים מיהודה ושומרון בגלל המתח שהיה. ניתוח שטחי, אתה יודע. אוקיי, אומר בוגי אלון, שוב חוזר על הטענה שהעובדה שהכוחות, סדר הכוחות באוגדת עזה היה קטן, בעצם שני גדודים וקטנים שם, וזה לא בסדר וכולי, ברור, היה כי העבירו כוחות ליהודה ושומרון, בין היתר כי צבי סוכות שם חגג. שלום לחבר הכנסת צבי סוכות, אז ציונות הדתית. שלום. חגוג חגגת? הנה, סוכות חוזר, אתה מכיר זה, ובאמת שאלה. חגוג חגגת? האמת זה מה שקרה שבאותו יום היה פיגוע ירי חמישי בחווארה אחרי, בתוך שנה, שנה וקצת, וזה כבר היה אירוע שהוא היה בלתי נסבל, זה היה ציר הנסיעה לבית שלנו, היום יש כבר כביש עוקף, אז זה היה ציר הנסיעה היחיד לבתים שלנו בגבר, וזה היה אירוע שהתחלה שלנו הייתה שלא מתייחסים אליו ברצינות, ואני כנבחר ציבור באתי להצדיע לבעיה הזו, להצדיע לבעיה שם. מכאן עד לפייק הזה שהתגלגל, באמת עלילה כל כך מרושעת וכל כך הזויה גם. באמת אין לי בכלל אפילו מילים להתייחס לאנשים שבשביל אוקטובר, תוך כדי שאנחנו כולנו באלם, אנשים נרצחים, נטבחים, חיילים שלנו לוחמים ונופלים בקרבות מכל הארץ, קפצו לעוטף, באמת גם יהודה ושומרון אנשים נהרגו באותו יום, וכבר בצהריים של השביל אוקטובר בן כספית מצייץ בטוויטר, ככל שהדברים מתבררים, מתברר שכל אוגדת עזה עברה ליהודה ושומרון, והעיקר שצבי סוכות חוגג. זאת אומרת, בונו של עולם, לא היה תגיד, ולא נברא. כמה זמן הסוכה שלך, לא רק כדי לסיים את הפרק הזה, כי הוא באמת יותר תחון מכמח, כמה זמן הסוכה שלך עמדה שם, בעצם? היא עמדה שעתיים. אוקיי. תקשיב, יש פה איזה אירוע, הרי מה הנורא? צהל יצא להדממה בסוכות. כלומר, אם הוא חשב שיש איזה סיכוי למתקפה, הוא לא היה בהדממה, וחיל האוויר לא היה בהדממה. ולכן לבוא ולטעון שהסיבה שההתקפה של החמאס הצליחה, בגלל שהעבירו כוחות ל...
יהודה ושומרון, היא פשוט ולברות רוח. גם הצבא, גם הצבא חזר בו מההחלטה, מהאמירה הזאת. הוא לא אמר את זה, הצבא אף פעם לא אמר את זה. אבל צבי, תגיד, אני חייב לשאול אותך בכנות רבה, למה אתה מתנגד להקמת ועדת חקירה ממלכתית? זה בדיוק הדברים שהיא צריכה לבדוק. זה לא עניין של התנגדות ועדת חקירה ממלכתית, כמו שאני, לי, באופן אישי אין אמון בשופטי בית המשפט העליון, בטח לא בדבר הזה, אני חושב שהם חלק, הם גוף פוליטי, בג"ץ מתנהל כגוף פוליטי, צריך, צריכה להיות ועדת חקירה, שתחקור. אז מי צריך להיות? בוא תציע אתה, אתה יודע מה? בוא תציע, ידר ודין, נפתח שיחה, חכה שנייה, לפני קלישאות, רגע, שנייה, הנה אני מאפשר לך, בא צבי סוכות וגם אני מצטרף אליו, ואנחנו אומרים, תשמע, בכיוון שבית המשפט העליון היה חלק מההחלטות שעיצבו את המציאות הביטחונית כאן, אי אפשר להתכחש לזה. איך החיות שישבה בדיון על הפרימטר יכולה לבוא ולהיות כשופטת? היא חלק מהאירוע, היא גם צריכה להיבדק ולחקר. תקשיב, מה שאתם אומרים פה זה חוזר כמו עם פגסוס, כמו עם פה, כמו עם כל האירועים הלאומיים שהיו פה. אין בעיה, אתם אומרים בג"ץ היה שותף. אני חושב שגם אם הוא היה באופן כל כך שולי בשוליים, הוא היה פחות מאשר, אתם מסכימים איתי, פחות מאשר הצבא? לא, הוא לא שולי לחלוטין. מי שמחליט על רזולוציות של גדודים ועוקדות זה הצבא. לא, אבל הוא מחליט על... רגע, עוד לפני, רגע. וגם הממשלה. אז בוא תגידו אתם, אז מי כן? בוא נסכים על כללי המשחק, צבי סוכות. אני אמרתי לך, לא בג"ץ, לא יכול לפעול. אבל בוא נשמע את צבי. לא, לי אין איזשהו מטבע בראש של מי כן. אני חושב שדבר הזה בסוף גם בטח לא אני זה שיקבע. שיקבע איזה בסוף המנה. אז אף אחד לא יכול לבדוק, ואין מה לבדוק. לא. אני אגיד לך משהו מאוד ברור. בסדר, בסוף של דבר תקום ועדה, זה ברור לכולם. מי שימנה את הוועדה הזאת, תהיה הממשלה. והוועדה הזאת תהיה חייבת, זו ועדה שהציבור יחשוב שהיא אובייקטיבית. כי אחרת היא לא, אחרת לא יהיה לה משמעות. בסוף ועדה כזאת שהציבור לא יאמין בה, לא תהיה לה משמעות, אז גם הממשלה... אבל גם ועדה שהציבור ככל מאמין בה, בוא אני אספר לך סוד, צבי סוכות שאתה אולי מכיר, גם הוועדה שחקרה את אסון מירון, היא ועדה שעמד בראשה שופט עליון בדימוס, נכון? שאפילו היה נמנע לצד הימני של המפה. מי זה? ובתוך כל הוועדה הזאת, בסוף שהיא המליצה על המלצות אישיות על ראש ממשלה, בסוף אף אחד לא התייחס אליה וזרק אותה לטמיון. לא, אם אין המלצות, לא, אתה צריך להבין מה המלצות. גם לוועדת וינגרד. ואי אפשר לברוח מהתחושה שבג"ץ הוא שחקן פוליטי במקרה. אבל זה לא בג"ץ בודק את זה. כן בג"ץ, אבל דוד, אתה לא יכול להיות להתעלם מהטענה. הטענה אני שוב חוזר עליה. אני כן חושב שצריך לבדוק את הממשלה ואת הצבא, אבל גם בית המשפט צריך להיות תחת זכוכית מגדלת. כי הוא תרם תרומה משמעותית. זו טענה אנרכיסטית. לא, היא לא טענה. זו טענה אנרכיסטית. דוד, תן לי לזה. דוד, שאתה אומר לי טענה אנרכיסטית, היא לא מתחום ההפרחה או לתקף טיעון. זה בסך הכל אמירה חסרת משמעות. אז אני רוצה, יכול לתקף אותה. לא, אז אני מסיים, לא, אז תתקף אותה אחרי שאני אסיים לומר. אוקיי. אוקיי? ואולי צבי ירצה. אבל אז תן גם לצבי, זהו. אני אתן גם לצבי. אנחנו אומרים דבר מאוד מאוד פשוט. בית המשפט העליון הוא חלק מהמציאות שנוצרה כאן, שבה אנשים הגיעו ברמה של חצי מטר מברל חדרי השם יקום דמו ודפקו לו כדור בראש. אני רוצה שבית משפט יענה על הדבר הזה. צבי, שלך. זה בדיוק מה שאני גם רוצה לומר. בסוף בג"ץ הוא חלק ממכלול הדברים, שופטי בית המשפט העליון הם חלק ממכלול הדברים שצריכים להיבדק כאן. כן, תפיסת עולם, וכולנו, גם אני, כולם, כל מי שהיה חלק ממעגל הקבלת ההחלטות במדינת ישראל, יצטרך לבוא ולתת תשובות לעם ישראל על מה שהיה כאן. והדבר הזה צריך להיבדק עד תום. מי שצריך לעשות את זה צריך להיות מישהו שהוא בלתי תלוי, וגם, והשני הוא שהוא יקבל את האמון של העם, כי אחרת באמת לא יהיה לזה משמעות. בסוף תהיה ועדת חקירה שיהיה רק חצי עם, או פחות מזה, שבוא ויגיד שהוא סומך עליה, אז למסקנות שלו לא יהיו משמעויות להמשך. זה אירוע מורכב, בסוף זה עומד לפתחה של הממשלה, צריך לעשות את זה, כרגע יש אתגרים יותר גדולים. שזה יקרה, רק שאנחנו נגיע לגשר ונחצה אותו. צבי, אתה תתבע את בוגי? צבי? אני צריך לראות מה הנוסח המדויק של מה שהוא אמר אתמול. אני תובע כרגע שני אנשים על הדבר הזה. אני מאוד לא אוהב לתבוע, אני ממש לא אוהב את הדבר הזה. אז תתבע, אני שאלתי. אני חושב שזה, אני חושב שהם מנסים להדביק לך את זה, ויש רגע... לא, לכן אני תובע, אבל אני אומר, באופן כללי אני נמנע מתביעות. בסוף אני איש ציבור, זה בסדר שידברו עליי. אתה יודע, צבי, אני לא מתייחס רגע לאמירה הזאת, כי אני חושב שגם לי וגם לך אין את הכלים לבדוק מה עשה צהל או לא עשה באותם ימים, בשביל זה אני רוצה להסכים את כללי משחק, שאומר שופט, אבל אני יכול לא יכולים לעשות
להסכים על שופט, גם בכדורגל, אתה לא יכול להסכים על שופט. תגיד לי, מה זה? אין לך משחק, אין משחק. שאלה, מה זה המשחק? אני שואל אותך שאלה פשוטה. מחד שומרון מגיע ואומר, לא היה ולא נברא. אתה יודע, יש כאן אירוע שהוא מאוד פשוט. ראש אכ"א, מחד שומרון, הלכו ואמרו בקולם דברים לתקשורת, הפריחו את הפייק הזה, הפריחו את העלילה הזאת. רגע, אבל שבי, אני רוצה לדבר איתך קומה אחת למעלה. עזוב שנייה את הסוכות, את הסוכות, את הסוכה עצמה בחג סוכות. הרי הטענה, הטענה הכללית, והיא גם רווחת בציבור, לפחות בציבור שאני חלק ממנו, כן, במדינת ישראל, היא טענה שבה הכוחות הביטחון נשמעו בחודשים שלפני המלחמה הרבה יותר לכוחות פוליטיים מאשר לצורכי הביטחון בשטח. אגב, זאת אשמתם שהם לא הרימו דגל. לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי. תקשיבו לכל מיני... לא, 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 דוד. אני לא יכול לא לסיים שאלה. אבל כל שאלה שלך היא מסע ארוך שצריך של נאום של צ'רצ'יל בפרלמנט הבריטי. אני יכול לסיים לשאול את חבר הכנסת צבי סוכות, צבי סוכות, האם יכול להיות שבאמירה של בוגי אלון יש סנטימנט נכון שבו כוחות הביטחון, הרמטכ"ל, האלופים, האזינו יותר לח"כים מהציונות הדתית או מהימין הקיצוני מאשר לצורכי הביטחון בשטח? קודם כל, איך שמורה לעבוד מדינה דמוקרטית היא שהצבא מקשיב לדרג המדיני, ככה זה עובד, לא אין שחקים מהציונות הדתית או ממפלגה אחרת. יש קבינט, הוא מתווה מדיניות, וזה הצבא אמור לבצע, ככה זה עובד וככה זה אמור לעבוד. לטעמי אגב, זה לא קרה מספיק, זאת אומרת, הצבא לא מספיק עשה מה שהדרג המדיני הצבא לו, ואגב, גם עכשיו אני חושב שבמלחמה הוא לא מספיק עושה את זה, אולי בשבועות האחרונים כבר כן. לאורך זמן היה כבר הרבה מאוד תארים בדבר הזה. זה אמור לעבוד ככה, ובהקשר הזה, תשמע, אתה יודע, המחדל של 7 באוקטובר ושוב עוד יחקר ויבדק וכאלה, זה בטח לא קשור להנחיה של דרג מדיני, איפה למקד את הכוחות שלך. ברור, מהצבא, אם היה מישהו אחד... מישהו אמר זה דרג מדיני? מה זה קשור? אתה אומר הצבא נשמע... לא, אני אומר כדי לבדוק את הדבר, גם אם הצבא הושפע מזה באופן מודע או לא מודע, או ניהל מתוך אווירה, מתוך הצורך לבסס כוחות יותר גדולים ביהודה ושומרון על חשבון עזה, מתוך תפיסה לא נכונה שעזה מורתה. רגע, למה, מה יש לעזה שאין ליהודה ושומרון? אתה יודע מה היה לעזה שאין ליהודה? מכשול. היה מכשול ב3.5 מיליארד שקל. שקרס. נכון, אבל הוא לא קרס. אף מנהרה לא חצתה, פשוט עברו מעליו. אבל מה אתה למד מזה? האם מדינת ישראל זלזלה באיום החמאסי? יכול להיות בכוונות, אבל היא השקיעה און תואפות כדי לייצר גדר שחשבה שהיא תעבוד. זה יתברר ביום האמת, ביום חשבון, ביום פקודה, כלא נכון. לעומת זאת, ליהודה ושומרון. שהוצג לקבינט מצב שבו יש איום מרצועת עזה ואיום מיהודה ושומרון, והקבינט בא ואמר, חבר'ה תשקיעו ביהודה ושומרון כי זה יותר חשוב לנו אידיאולוגית, כי זה המגזר שלנו שם. אין טענה כזו, מי שאומר דברים כאלה הוא באמת אוקיי, סבבה, יכול להיות שזה נכון, ואתה חושב שאם שופט יליד בגץ יבוא ויראה את הנתונים שאתה עכשיו מציג כאן לפניי, הוא עדיין יגיד אחרת כדי לרצות את הבייס הברנג'אי? כאילו אני רוצה שהשופט יענה לי, אני מכיוון שאנחנו, אתה לוקח, לא, אתה לא, שופצים פסק דין 11-0. לא, אני אגיד לך משהו. אתה לוקח פה שאלה, אתה לוקח פה, אתה נע מנושא לנושא בצורה לא אגונה. התחלת עם סיפור הצבת הכוחות, בסדר, ענו, אתה מסכים, לא מסכים. לגבי ועדת חקירה ממלכתית, אתה רוצה לדון? אתה לא תחטוף את הדיון הזה. אני אומר לך, ועדת חקירה, אם אתה כל כך משוכנע בוועדת חקירה ובמסורת שלה, תגידי, מאיפה לקוח, איך התחילה ועדת חקירה ממלכתית בישראל? די, למה זה קדוש? די, שום דבר לא קדוש. יפה, יפה, לכן, לא איתמר בן גביר, לא איתמר בן גביר, במקרה הוא שר בכיר בממשלה, אבל הוא לא חלק בקונספציה. חיות נתנה, חיות ישבה בדיון על הפרימטר. והיא לא יכולה לקבוע דברים שהיא יושבה וקבע בהם. אז מי כן? לא יודע. שביבי יחליט, מי כן? ביבי ממשלתו. אתה יודע מה? אולי צריך באמת ועדה שתיבחר על ידי כל הכנסת בצורה בצורה שווה בין כל הכנסת. כמו שנבחר נשיא עליון על ידי כל הכנסת בצורה שווה. לא הסכימו לדבר הזה. אבל אם היו מסכימים, נהדר. צבי סוכות, תודה רבה. ועכשיו אנחנו עם חבר הכנסת לשעבר, מוסי רז, מטעם מרץ, כדי להבין איפה עמדת, אני מבין, מפלגה דמוקרטית, בכל מה שקשור למלחמה הניצחת בשתי הדברים. רגע, המפלגה הדמוקרטית זה יאיר גולן, נכון? כן, לדעתי הוא חלק ממנו. לכם אני כנראה אצביע, בוא נשמע אותך. שלום מוסי, מה שלומך? שלום, אני קודם כל אגיד שאני מייצג את עצמי, אני מניח שהעמדות שלי לא רחוקות מעמדות חבריי במפלגה הדמוקרטית. רגע, אתה במרץ עדיין, לא עזבת את מרץ ומרץ... מרץ הצטרפה למפלגת הדמוקרטים, ומן הסתם אנחנו קרובים מאוד בעמדות. אוקיי, אז אתה, מה אתה אומר עכשיו, מה עכשיו ישראל צריכה לעשות? תראה, הדבר הכי חשוב הוא להגיע להסכם להחזרת החטופים. זה נכון ש...
תלוי גם בחמאס. ונראה שכרגע חמאס פחות מעוניין בזה ממה שהוא רצה לפני כמה חודשים. זאת אומרת שכל הספינים שכביכול לחץ צבאי יגרום לחמאס לרצות עסקת חטופים, או מלחמה בלבנון, או מלחמה באיראן, או אני יודע מה, או ציר פילדלפי, או כל דבר אחר, התבררו כלא נכונים. הדבר החשוב כרגע ביותר הוא החזרת החטופים. המשך המלחמה בעזה מסכן אותם, אבל כמובן אי אפשר להפסיק אותה ללא עסקה להחזרת חטופים. אבל אומרים האמריקאים, מוסי, אני סליחה שאני קוטע אותך אדוני, באמת. אומרים האמריקאים, האשמה בחמאס. חמאס לא מעוניין להגיע לעסקה. בקושי יש קשר עם סינואר. הנה ישראל היום יוצאת למבצע בצפון הרצועה, ככל הנראה כדי לייצר את הלחץ הזה, כדי להגיע, רוצה אני. הוא קיווה אולי שהאיראנים או החיזבאללה יצילו אותו. זה לא הולך לקרות, ברוך השם, אנחנו מקווים. אז אני שואל באמת, אולי זו טעות, אולי כן צריך להגביר. אתה איש צבא בעית בעברך. אולי זה כן נכון להגביר את הלחץ עליו כדי שיתרצה. השאלה שלך הייתה במקום אם היינו היום בשישה או שבעה באוקטובר 2023, אבל הרי ניסינו והתברר שזה, אתה יודע, אמרו לנו כל הזמן שהלחץ הצבאי יביא את החטופים, ואנחנו רואים שהיום החמאס לא מעוניין, ומה שאומרים האמריקאים, אינני יודע אם זה נכון, אבל אני נוטה להאמין שזה נכון, זאת אומרת בעניין הזה אתה ואני כנראה מתחבקים. אז מה עושים? נו, אבל אם הצד השני לא רוצה. כבר בתחילת הדרך הייתה הצעה, קודם כל צריך להודות שעשינו טעויות עד עכשיו, כן, זה חשוב על מנת להמשיך. שנית, כבר בתחילת הדרך הייתה הצעה של כמה ממשפחות החטופים, להעלות את האסירים הביטחוניים לאוטובוסים, להתקרב לרצועת עזה ולהגיד, הנה אנחנו מוכנים להחלפה, הם על האוטובוסים כבר. אנחנו צריכים ליצור את הלחץ האמיתי על החמאס, שכרגע אין לנו מנופים עליו, אני מסכים, אבל מנוף הכוח יתברר כמנוף הפוך, פגע בחטופים יותר מאשר סייע להם. גם לא פגע, גם לא החליש את החמאס. אני חושב שהחמאס לא, מוסי, החמאס ברור שיש עדיין יכולות מסוימות, אבל החמאס נפגע בצורה דרמטית, וגם העסקה הראשונה באה גם בעקבות לחץ צבאי. כלומר, הדיבורים על עסקה כולם תמורת כולם, בניגוד למה שחלק מהאנשים אומרים, לא באמת עומדים על הפרק. האמת היא שאנחנו לא יודעים. אולי בדיוק. אני גם מסכים, אני לא, אני כל מה שאני אנחנו לא יודעים, אני מתחבר מאוד לעניין הזה. מה שאני כן יודע, שגם בתוך ישראל, גם בערב החג ביפו, החמאס לקח אחריות על רצח של ישראלים, לא רק ישראלים, כן, לא חשוב, של פגרה, התכוונו לרצוח ישראלים. וזאת אומרת, גם 57 שנות שליטה בחברון, לא הביאו לזה שיהיה, שאין חמאס. וגם שנה בעזה וגם 57 שנה בעזה. ידידי, אנחנו במאה, אתה יודע, סבא רבא שלי נרצח ב-1920 בשער יפו בירושלים. לא הייתה מדינה, לא היה צבא, לא היה כיבוש, היו יהודים. מה שאני רוצה לומר בזה, שהסכסוך הזה הוא לא מתחיל בשבעה באוקטובר, ולא נגמר בשמונה באוקטובר, והסיפור פה... אני יכול להגיד שהוא התחיל בשבעה באוקטובר, אגב... זה אמירה נכונה גם כלפי ישראל, גם כלפי פלסטינים. מוסי, אני רוצה... הוא הגיע בשבעה באוקטובר למופע הכי זוועתי והכי... נכון, אז הנה יש הסכמה בשיחה, ואני רוצה רגע לשאול אותך, מוסי, כי הסיפור הוא, בוא נניח רגע בצד את הסיפור של עד כמה שקשה תח של החטופים, הרי הסיפור הוא כבר מזמן לא רק חמאס, וגם לא רק חיזבאללה. השאלה היא אתה, כחבר מפלגת, המפלגה היחידה אולי בכנסת, שלא מתביישת להגיד שהיא שמאל, מפלגה שהיא תיכנס לכנסת, ואני מנסה להבין מה האג'נדה שלכם ליום שאחרי, מה אתם הולכים להגיד לי, לבוחר הפוטנציאל שלכם, בוא תבחר בי, כי אני הולך לעשות כך וכך עם איראן לדוגמה. תראה, אני אגיד לך, ראשית, אני חושב שכאן מאוד מאוד נכון לחזור לערכים הציונים שלנו. מה מטרת הציונות לפי הקונגרס הציוני הראשון בבאזל? מימוש זכותו של העם היהודי להגדרה עצמית על פי משפט הכלל, ואני חושב שזה תנאי של הציונות, לחיות על פי משפט הכלל, על פי החוק הבינלאומי. עכשיו, דווקא עם איראן, כאן הרבה יותר קל להגיד את זה, הרי ראינו את שר החוץ הירדני, ראינו 57 מדינות אסלאם,
שבעצם אומרות לנו, בואו, אנחנו מוכנים גם להשתתף בהגנה שלכם, וראינו את זה גם מצד ירדן. אבל מה זאת אומרת בהגנה? מי יגן עלינו? מה זאת אומרת? לא, מה זאת אומרת? לא, לא, ברור שירדן לא תגן עלינו. לא, אבל מה אנחנו מספרים בעצם? איזה סיפור אנחנו מספרים לאויב הערבי שמולנו, שהוא מקיף אותנו, לא יעזור, אם נרצה ואם לא, בזה שאנחנו כל הזמן רק עומדים מול איראן, שכבר אנחנו, הקרב הוא חזיתי, הגלדיאטורים כבר בזירה שניהם, מה אנחנו מספרים להם כשאנחנו רק מתגוננים? לא, ראשית, אנחנו לא רק מתגוננים מול איראן, אני לא רוצה, אני לא יודע מה הממשלה תגיב על הפעולת התגובה. אתה בעד איראנית, תגובה. אבל בוא, זה לא שאנחנו, גם הסכסוך עם איראן לא התחיל לפני שבוע. רגע, אבל אתה בעד תגובה חריפה על ה-200 טילים שירו עלינו, נכון? אני לא יודע מה, אני בעד כל דבר שיגן על אזרחי ישראל. בתגובה, אנחנו צריכים לשקול אחד, את הברית האזורית שלנו עם ירדן, מצרים, ארצות הברית, צרפת, מדינות אחרות שאנחנו יחד, סייעו לנו להתגונן. שתיים, בתגובה שלנו אנחנו צריכים לשקול את כוחה של מדינת ישראל בעתיד, כי אם אנחנו רואים מצב שמדינות ידידותיות ביותר, כמו גרמניה, וגם ידידותיות מאוד, אבל קצת פחות מגרמניה, כמו צרפת. שלא, לא, אבל בצרפת נזכירה. מדברות על הפסקת העברת נשק, אגב, לא הפסקת העברת נשק, אלא הפסקת העברת נשק לעזה. אבל אתה מבין, אבל מוסי, הנה, זה בדיוק הצביעות האיומה. בוא, מוסי. וגם אנחנו צריכים לשקול, האם תגובה מאיראן תסייע להחזרת החטופים או תרחיק את זה. מוסי, ידידי, אני מזכיר לך שצרפת לא סתם מדברת על עזה ולא על לבנון, אבל מה שמעניין את הלבנון, וצרפת עומדת מאחורי, היא בין היתר בין השושבינים של אותו הסכם, שהיה כאן הסכם מגוחך, כן? עם הלבנונים. הם מתנהגים בצורה מחפירה, לא פעם ראשונה עבור צרפת במאבק מול אויב מול זה, אבל אני אומר, אבל זו דעתי. מוסי, נגמר לנו הזמן. אתה מתכוון כנראה להחלטת מועצת ביטחון 1701. כן, שהיא מגוחכת, כי היא לא קוימה אף פעם. תודה רבה. תודה רבה למוסי רז, תודה רבה. עורך מפיק אסף נבו, שקד מורג יציק אהרון, בני אלפרין, רות מתיאו גון, מיכל קדוש, אחי אדלוק, דוד ורטהיים, תודה רבה. שיהיה לכולנו יום טוב, בשורות טובות, אמן. תודה רבה.